אנחנו ממשיכים מבוא לתכנות מדעי R. אנחנו נדבר היום על בניית גרפים והצגה גרפית של נתונים. אז כמו שראינו, דיברנו בקורסים קודמים, הצגה גרפית של נתונים עוזרת לנו להבין דאטה שלנו בצורה יותר טובה, לסכם אותה בצורה יותר טובה, ולראות האם יש לנו תצפיות חריגות, האם יש בעיות עם נתונים, והאם לנתונים יש צורה מסוימת. למשל, האם נתונים שלנו דומים להתפלגות נורמלית, או התפלגות אסימטרית, אונימודלית, בימודלית ודברים דומים. אפשר, ויש הרבה כלים ב-R שמאפשרים לבנות גרפים, היום אנחנו נדבר על כלים פשוטים, כמו פונקציית פלוט, פונקציית על בניית היסטוגרמות ובוקס פלוט. אוקיי, הנה דוגמה מאוד מאוד פשוטה, אנחנו רוצים לבנות דיאגרמת פיזור עבור גרף y שווה ל-x בריבוע. אז אנחנו מכינים 100 נקודות עם קרדינטות 1, 2, 3 עד 100. אלה הנקודות על ציר x. אנחנו מחשבים קרדינטות של אותם נקודות על ציר y. y שווה x בריבוע, וחישוב כאן נעשה נקודה נקודה. ואנחנו מציירים בעזרת פונקציה plot x, y. וקטורים של נקודות x ווקטור של נקודות. וזאת התמונה שאנחנו מקבלים. עוד דוגמה. אפשר להשתמש בנתונים שנמצאים בשם הזה, USA Arrests, ואם אנחנו לא רוצים לרשום כל פעם USA Arrests, סימן דולר מורדר, USA Arrests, סימן דולר אסאלט, אפשר להוסיף את הדאטה הזה ולעבוד איתו בלי להזכיר אותו. עשינו בעזרת פונקציה attach, אנחנו מודיעים ל-R שאנחנו הולכים להשתמש בדאטה הזה, ולא רוצים להזכיר כל פעם את השם, ואז אנחנו מציירים מתוך הדאטה הזה משתנה מורדר ומשתנה אסאלט. וזה מה שיוצא. זאת דיאגרמת פיצור שאנחנו בונים אותה בעזרת פונקציית פלוט. מה אפשר לראות כאן? למשל, אפשר לראות כאן שיש כאן כנראה קורלציה חיובית יחסית חזקה בין מורדר לאסאלט. נכון? אתם רואים שיש פה קורלציה חיובית. אוקיי, כמה הסברים על הטאץ'. תראו. נגיד אנחנו מגדירים מסגרת נתונים הבאה, יש בה עמודה Team, עמודה Points, Assist ו-Rebound. זאת מסגרת נתונים שלנו. אם עכשיו אתם רוצים לגשת לאיזושהי עמודה במסגרת נתונים, למשל לחשב הממוצע או חציון, אז קודם כל צריך לרשום שם של מסגרת נתונים, ואז סימן דולר, ואז שם של עמודה. והכל עובד כמו שצריך. אבל לפעמים, וזה לא כזה מומלץ, אבל לפעמים אפשר לעשות את זה, אפשר לעשות attach ולהוסיף כאן שם של המסגרת נתונים, ועכשיו אפשר לקרוא לעמודות של אותה מסגרת בשם שלהם בלי לרשום df$. אז זה חוסך קצת להקליט, כן, df$, df$, אבל זה פחות מומלץ לעשות כזאת גישה, כמו שאתם רואים כאן, זה פחות מומלץ. Okay. שימוש באטאץ' לפעמים בספרים משתמשים בו כדי לחסוך במקום בספר. הנה עוד דוגמה. למשל, אנחנו משתמשים בפונקציית עבור רגרסיה ליניארית LM, נותנים לה פרמטרים שהיא אמורה לקבל, ומה שחשוב, הפרמטרים האלו, points, assist, rebounds, הם לא חיים בתוך עצמם, הם עמודות במסגרת נתונים שנקראת df. ולכן פונקציה LM מקבלת את השם של המסגרת נתונים כפרמטר data, ואז היא יודעת שpoints, assist ו-rebounds הם עמודות של מסגרת נתונים df. פתרון אחר, לעשות קודם attach ל-df, ואז אפשר להשתמש בשמות של עמודות בלי להגיד לאיזה מסגרת נתונים הם שייכות. אוקיי. אם אתם עשיתם attach, הוספתם כל מיני משתנים, ואתם רוצים לדעת איזה מהם עכשיו מוגדרים בזיכרון, אולי אתם תרצו לשחרר את הזיכרון, אפשר לקרוא לפונקציה search ויגיד לכם איזה משתנים עשיתם להם attach, למשל data frame שלנו ו-USA Arrest, ואם אתם רוצים לשחרר מהם זיכרון בכוח, אפשר לקרוא לפונקציה deattach, לתת להם את השם של מסגרת נתונים, למשל df, וכדי לוודא שבאמת שחררתם זיכרון, אפשר לקרוא שוב לפונקציה search ולראות שעכשיו df איננה. בואו נמשיך עם הציורים. אז ראינו איך לעשות ציור פשוט, plot xy,
אבל אפשר לעשות ציור הרבה יותר יפה על ידי שימוש בפרמטרים שפונקציה plot יכולה לקבל, כמו למשל main, xlab, ylab, psj וכאלו. למשל ארגומנט main, כאן אתם מעבירים לו, הוא שווה לכתרת ראשית, מחרוזת שהיא כתרת ראשית של הציור. xlab זה יהיה כתרת של ציר x, אתם רואים? זה גם כן מחרוזת. ylab זה כותרת של ציר y, ו-pch שווה 17 זה בעצם סוג של אות שבעזרתה עושים את הציור, וכאן זה סוג של המשולש בצבע שחור. אוקיי, עשינו כמה הסברים. כמו שאמרנו, main זה משתנה שבעזרתו אתם מגדירים כותרת ראשית של הגרף, xlab ו-ylab זה שמות הצירים, pch זה קוד סמל של נקודות בגרף, אפשר לבחור בין מספרים בין 0 ל-25, col זה צבע, CEX זה גודל הסמל, XLIM ו-YLIM זה גבולות הצירים, כל אחד זה וקטור בין שתי ערכים, ממקום מסוים עד מקום מסוים. אוקיי, עשינו עוד דוגמה. אנחנו משתמשים כאן בהגרלה של מסתרים מקרים, על זה עוד לא דיברנו. אנחנו מגדירים גרעין 123, כדי שנוכל לחזור על החישובים. מגרילים 30 מספרים מהתפלגות נורמלית סטנדרטית, ו... שומרים אותם בתוך וקטור x. y זה וקטור x פלוס לכל מספר בוקטור x מוסיפים עוד מספר מקרי שבא מהתפלגות נורמלית סטנדרטית. והנה אנחנו מצרים x לעומת y, נותנים כתרת ראשי ונותנים כתרת לכל אחת הצירים, וזה מה שקיבלנו. אם אתם לא מרוצים מצבע ומסוג של נקודה, אתם רואים? כאן היה מעגל כזה וכאן מעגל מתוך צבע. בעזרת PCH שווה 16 וכל אתם בוחרים את הצבע, אפשר לקבל ציור הבא. אני מזכיר לכם חברים, PCH זה קוד של הסמל וקל זה צבע. תשימו לב, כאן צבע מוגדר כמחרוזת של איזשהו קוד. יש ספר קודים שאפשר לדעת לפי קוד מה צבע, אפשר גם לרשום red, green, green, blue, כן? עוד דוגמא, תסתכלו קודם בציור. כאן אנחנו בונים ציור, דיאגרמת פיזור של נקודות, אבל צבים אותם בצבע שונה לפי איזשהו תנאי. אוקיי, ותנאי הוא כאן. אז תראו, אנחנו בוקרים seed, מגרילים מספרים מקרים x, מגרילים מספרים מקרים y, ועושים וקטור של 30 אפסים, כאן יהיו צבעים. ועכשיו אנחנו על עבור כל נקודה בוחרים צבע. אם x פלוס y קטן שווה מ-0.3, זה התנאי שאני בחרתי, אז צבע של נקודה יהיה אדום, ואחרת הוא יהיה כחול. ועכשיו כאשר אנחנו נרצה לצייר את הנקודות, אז אנחנו נעביר לפונקציה plot וקטור של קורדינטות x, וקטור של קורדינטות y, וגם את הצבעים. אוקיי? זה בעצם, זה החלק הזה צריך להסתכל, plot x y. אוקיי. מה אתם רואים בציור הבא? אנחנו מוסיפים הסבר, לגנדה, לגרף שלנו. אז קוראים לפונקציה legend, אומרים איפה לשים לגנדה, למשל כאן למעלה בצד שמאלי, top left, רושמים כאן מה יהיה בתוך לגנד, ואז בוחרים צבעים וגם סימן, פלוס ופלוס. אוקיי, עוד דוגמה. לפעמים, כאשר יש לכם יותר משתי וקטורים, שלוש או יותר, יכול להיות שאתם תרצו לבנות דיאגרמת פיזור של כל וקטור לעומת כל וקטור. x לעומת y, x לעומת z, y לעומת z. אפשר לעשות את זה בלולאה, אבל יש פונקציה pairs. אתם יכולים לתת לה data frame, כן? ולהגיד על איזה עמודות להציג. כאן למשל אנחנו מגרילים שלוש עמודות של משתנים מקרים, x, y, z. ובונים את הדאטה פריים, ואז נותנים, בונים דאטה פריים של x, y, z, ובונים, קוראים לפונקציה pairs. אז כאן אתם יכולים לראות שלוש דיאגרמות פיזור, ובעצם רפלקציה שלהם, שיקוף שלהם, x לעומת y, x לעומת z, ו-y לעומת z. זה נוח ככה להשתמש בפונקציה pairs, בתנאי שיש לכם לא יותר מדי עמודות, כן? אם יהיה לכם 10 עמודות,
אז זה תמונה 10 על 10 וקצת יהיה קשה לראות. ואם יהיה לכם יותר מ-10 עמודות, זה עוד יותר קשה לראות. אוקיי, אז הנה דוגמה לשימוש בפונקציה pairs על הנתונים של הדאטה USARREST. והנה אתם רואים, יש פה 4 פרמטרים, Murder, Assault, Urban Pop ו-Rape, ועבור כל זוג אתם יכולים לראות כאן דיאגרמת פיזור. הוספת טקסט לגרף קיים. אם בניתם דיאגרמת פיזור ואתם רוצים להוסיף טקסט, אפשר להשתמש למשל בפונקציה טקסט, להגיד לה מה המיקום שבו אתם רוצים לשים טקסט, מינוס 2, 2, מה הטקסט שאתם רוצים להוסיף, ומה הטבע של הטקסט, מה הצבע של הטקסט שאתם רוצים להוסיף. עוד דוגמה, כאן אנחנו מוסיפים שתי טקסטים, AAA, BBB, אז אנחנו מגדירים מיקומים של כל אחת מהם בעזרת הוקטור, אז AAA מיקום שלו מינוס 2, 2, ו-BBB מיקום שלו מינוס 1, 1. אז אפשר גם להוסיף מספר טקסטים. אם אתם בניתם דיאגרמת פיזור ורוצים להוסיף נקודה, כמו שכאן, אפשר לקרוא לפונקציה points, להגיד לה מה הקרדינטות של הנקודה, מה הפרמטרים שלה, הסוג שלה, הגודל שלה, הצבע שלה, ואפשר להוסיף נקודה לציור. עשיתם ציור יפה, אתם מאוד מרוצים ממנו. הגיע הזמן לשמור אותו. אפשר לעשות את זה בדרכים שונות. קודם כל אפשר לעשות צילום מסך. יש פה כפתור אקספורט ב-R, שאפשר לעשות Save as Image או Save as PDF. או אפשר לקרוא לי קוד, אנחנו ראינו את זה, ששומר את התמונה. אז אפשר לשמור ציורים בדרכים שונות. איך בונים קווים? יש הרבה דרכים לבנות קווים. למשל, קו כזה אפשר לבנות בעזרת פונקציית plot. אתם אומרים מה יש על ציר x, זה ממינוס 2 עד 2. על ציר y יש לנו נקודות 0, 1, 2, 3, 4 המתאימות לקרדינטות של x, כלומר מינוס 2, 0, מינוס 1, 1, 0, 2, 1, 3 ו-2, 4. ומה הסוג של הגרף? כאן אנחנו בחרנו סוג שווה L, line. אז בין כל שתי נקודות שנתנו כאן, של הוקטורים האלו, יש קו. והנה קיבלנו קו כזה. אם אתם רוצים לקבל כך שבין כל שתי נקודות יהיה קו, אבל כל נקודה לסמן בעזרת עיגול, מעגל, אפשר לקרוא לפונקציה, למשתנה טייפ, לתת לו ערך B. אם אתם רוצים לבנות קווים ענקיים, וזה יכול להיות שימושי לפעמים, אז טייפ שווה ל-H. הוריזונטל, לא, איזה, זה height, ואם אתם רוצים לבנות פונקציה מדרגה, זה יהיה מאוד שימושי בהסתברות, אז אפשר לקרוא לי type שווה s, step, ואז אפשר לבנות ככה פונקציית מדרגה. עוד דרך להוסיף קווים לציור, לדיאגרמת פיזור, על ידי קריאת לפונקציה lines. אתם מעבירים נקודות ואומרים מה סוג, והנה מוסיפים קו לדיאגרמת פיזור. ועוד דרך נוספת להוסיף קווים לדיאגרמת פיזור על ידי פרמטרים של משוואה של הקו. A בליין, A שווה 1, B שווה 12. אז זה בונה לנו קו שמשוואה שלו A פלוס BX. קו ורטיקלי, אם אתם רוצים לבנות את הקו הצהוב, אז הנה, פרמטר V שווה 2.2, וזה בונה לנו קו אנכי. ואם אתם רוצים לבנות קו אופקי, או הפוך, אני לא התבלבלתי, קו קוריזונטלי, אז אתם קוראים לפונקציה A-Bline, A שווה 0.7, והוא בונה לכם קו אפור. אז אפשר להוסיף קווים בעזרת קריאה לפונקציה A-Bline. אוקיי. לפעמים, אתם תראו את זה, אנחנו נרצה לשנות כלי מידע של הציר. למשל, יש לנו נתונים XY, מספרים מקרים, והנה מצוירת דיאגרמת פיזור של XY, ויכול להיות מקרה שאתם תרצו לשנות כלי מידע, למשל על ציר X, לקחת כאן לוגריתם של כל ערך. לא הערך, לוגריתם של כל ערך. אז הנה, קוראים לפונקציה plot XY, ואומרים שלוגריתם שווה X. אוקיי? אז עכשיו על ציר X זה יהיה סקאלה לוגריתמית. אוקיי, אז כאן יש סיכום לפונקציות גרפיות. לא דיברנו על כולם. אבל לפעמים חלק מהם מוזכר כאן, אנחנו דיברנו. בניית היסטגרמה.
אוקיי, בונים אינסטגרמה בעזרת השימוש בפונקציה איסט. אז כאן אנחנו מגרילים 300 מספרים מקרים בעזרת קריאה לפונקציה R-NOR מתפלגות נורמלית סטנדרטית, ובונים אינסטגרמה שלהם על ידי קריאת לפונקציה איסט, ולא נותנים לה אף פרמטר, וזה מה שהתקבל. אתם יכולים לראות, זה באמת מזכיר, נכון? התפלגות נורמלית. אם אתם רוצים לבנות דיאגרמת קופסה, ציור קופסה, אנחנו לא נלמד אותה בקורס, אבל זה מאוד פשוט. קוראים לפונקציה BoxPlot, והיא בונה דיאגרמת קופסה. אם אתם רוצים לבנות איזשהו גרף של פונקציה, למשל x בריבוע, אפשר גם להשתמש בפונקציה קרוב, לתת לה את המשוואה x בריבוע, איפה x מתחילים, from x שווה, from מינוס 7, איפה הם מסתיימים, 2,20, וזה בונה לנו את הגרף של הפונקציה, x בריבוע. כנ"ל לגבי log x. אתם קוראים לפונקציה log, סליחה, אתם קוראים לפונקציה log, curve, אתם אומרים שאתם רוצים לצייר log של x מ-1 ל-20, והוא בונה לנו פונקציה לוגריתם של x. תשימו לי פונקציה log, אפילו לא צריך להגיד x, פשוט אפשר לקרוא log, ואז הוא בונה. תרגיל. כתבו פונקציה שמציירת גרף של משוואה ריבועית ומסמנת את השורשים שלה בסימנים מיוחדים. כלומר, אנחנו בונים פרבולה ואיפה שיש שורשים נשים שם סימן מיוחד. אוקיי, אז תקחו פאוזה, תעצרו את הוידאו, תחשבו על פתרון עצמאי ואז תסתכלו על פתרון שלנו ותראו שאתם מסכימים ומבינים אותו. קודם כל זה מה שמתקבל, כמו שאתם רואים זאת פרבולה, חלק מפרבולה, וכאן יש שורשים שלה. אוקיי, אז כאן יש שימוש בפונקציה שלנו, קראנו לה קוודרטיק, היא מקבלת a, b, c מקדמים של משוואה ריבועית, ומאיפה להתחיל, x רץ בין מינוס 4 עד 3. אז הנה הגדרה של הפונקציה כאן למעלה, קוודרטיק, function, מקבלת a, b, c, x מין ו-x מן. איך פונקציה עובדת? אנחנו בונים וקטור של x שרץ מ-x מין עד x max, וסך הכל הוא באורך 1,000. יש כאן 1,000 נקודות, שזה די צפוף, די יפה. עבור כל x מחשבים ערך של y בצורה וקטורית. y שווה משוואה של פרבולה, ax בריבוע פלוס bx פלוס c. והנה אנחנו מציירים את הפרבולה, 1,000 נקודות שלה, x, y, והסוג שווה l, בין כל שתי נקודות יש קו, אנחנו לא רואים אותו כי יש פה מלא נקודות, אז זה הציור. עכשיו אנחנו רוצים לצייר ציר גוריזונטלי וציר ורטיקלי, הופכי ואנכי, אז abline h שווה 0, abline v שווה 0, זה בונה לנו את המערכת צירים. אוקיי, עכשיו נותר לצייר את השורשים. כדי לצייר שורשים צריך לפתור משוואה ריבועית. אז כאן אנחנו פותרים משוואה ריבועית, תשימו לב, אנחנו לא בודקים שאין שורש, כמובן כדאי לעשות את זה. אז אנחנו מוצאים את השורשים של משוואה ריבועית, ומוסיפים אותם לגרף בעזרת קריאה לפונקציה point. יש לנו שתי נקודות, x1, x2 על ציר x, 0, 0 על ציר y, אנחנו משתמשים בסימן עם קוד 16, והנה אספנו שתי שורשים על הגרף. אוקיי, אז לסיכום, אם אתם רוצים לעשות ציור יפה או להוסיף תיאור לגרף, זאת ככה סיכום של הפונקציות שאפשר להשתמש בהם לפי הצורך. על חלק מהפונקציות אנחנו דיברנו, חלק מהפונקציות השתמשו בתרגיל בית או בתרגום. אוקיי, עוד תרגיל, תרגיל 2. נגיד אתם רוצים לבנות ציור הבא. אוקיי, אז בואו נתחיל מהגרף. זה כזה תרגיל ידני. אז x'ים מקבלים ערכים כמו שאתם רואים מ-1 עד 25, וערכים של y הם נתונים כאן, זה וקטור של המספרים. אז אם אתם תעשו plot time y, אתם תקבלו את הגרף, אבל בלי התוספות. ועכשיו המטרה שלנו להוסיף תוספות. אוקיי, אז קודם כל אם אתם רוצים להוסיף כאן את הטקסט unusual value, קוראים לפונקציה text, אומרים איפה לשים טקסט, לשים טקסט עם סימן, עם שאלה שורה חדשה באמצע, אומרים מה הצבע של הטקסט, מה הגודל של האותיות, וזה מוסיף לנו unusual value. אם עכשיו אתם רוצים להוסיף את החץ הזה, קוראים לפונקציה arrows,
נותנים לפרמטרים של החץ, איפה לשים מה עובי של קו, וזה מוסיף לנו את החץ. ואם עכשיו אתם רוצים להוסיף את שלושת הנקודות האלו, מגדירים וקטור של קרדינטות שלהם לפי x ולפי y, ומוסיפים אותם לציור על ידי קריאת לפונקציית פוינט. וצבע של נקודות כחול. וסוג של נקודות משולש, עם הצבע בפנים. אז הנה קיבלנו כמעט מה שצריך, אבל לא דאגנו בכותרת זה ולכותרת זה. אוקיי? אז כותרת, עוד, לא, עוד נראה, אולי אין לי שקף על כותרת. אם עכשיו אנחנו רוצים להוסיף את הקו כחול ככה, קו נגיד קו כזה, יפה. אפשר לקרוא לפונקציה abline, לתת לה פרמטרים של המשוואה של הקו, a פלוס bx, צבע של הקו, עובי של הקו, והנה הוספנו קו לציור. ולגנדה. אם אתם רוצים להוסיף לגנדה לציור, בבקשה, פונקציה legend. כן, איפה מתחיל? מתחילה את הלגנדה ב-3 ו-34, כמו שאתם רואים כאן. מה לשים בלגנדה, מה הצבע, כן? ואיזה קו לשים, אנחנו רוצים קו רציף כזה, בלי נקודות, לא קו מקווקף, וככה מוסיפים את הלגנדה. עוד דבר אחד שיכול להיות שימושי, לפעמים אתם תרצו לבנות מסמך סיכום, שבו יש תתי ציורים. כמו שכאן, יש פה 4 ציורים ששייכים כאילו לציור אחת. תא ציור 1-1, תא ציור 1-2, תא ציור 2-1 ותא ציור 2-2. אם אתם רוצים לעשות ציור שבנוי מתתי ציורים, אפשר לקרוא לפונקציה par, לתת לה פרמטר mfrow ולהגיד כמה יש לכם שורות ועמודות לתתי ציורים. במקרה שלנו יש 2 שורות ו2 עמודות, ואז אתם בונים 4 ציורים, וכל אחת תהיה תת ציור. כן, זה מאוד מאוד שימושי, וזה מאוד נוח ככה לעשות ציור גדול, שמורכב מציורים יותר קטנים. אוקיי, חברים, נעשה הפסקה. אחרי הפסקה אנחנו נתחיל לדבר על הסטטיסטיקה.